פעם רציתם שהמיניון שלכם פשוט יקום ויתחיל לרקוד? אין בעיה, יש לי את הפתרון. אוקיי. קודם לוקחים את המיניון שלנו, כולם מכירים את המיניון הבועה הזאתי, ולצערי צריכים לנקב בחור בשביל לעשות את זה. יש חור במיניון שלי. עכשיו, אני פשוט מנסה להוציא את הכדור, הזוהר שגורם למיניון להיות זוהר. חכו שנייה. איפה זה? אוקיי. הכדור יצא. טוב. אני רוצה שיהיה לי נוח, גם לכם יהיה נוח. אז לפני שזה יקרה, אני צריכה לעשות. אוקיי. זה המיניון שלנו. אנחנו רוצים שהוא ירקוד ושיהיה לנו כפפת מיניון. בשביל לעשות את זה, אפשר לוקחים את המיניון ומכניסים אליו את היד. קודם פותחים ככה ומכניסים את היד. זה לא עושה כלום למיניון, אל תדאגו. ועכשיו המיניון נמצא בשליטתי. עכשיו תוציאו אותו רגיל בשביל שתעשו את הטריק הזה לחברים שלכם והוא ישאל אתכם. כן, אז איך מוציאים את זה? אוקיי. תוציאו את זה רגיל כמו שאתם מוציאים לפעמים, ועכשיו זה נהפך לנו לכדור צהוב. עכשיו, בשביל לעשות את זה, אתם שוב פותחים את החור שעשיתם במיניון, ובעזרת משהו טוב מכניסים אותו, והנה המיניון שלנו חזר לצורה רגילה, ואני רק אכניס את הכדור. הנה עכשיו המיניון שלנו חזר לצורתו הרגילה. אני מקווה שנהנתם. תעשו לייק, תרשמו לערוץ, ובעיקר תהנו מהמיניון החדש שלכם. ביי. אני משואלת. וגם היום תקנו לי את המחשב. אוקיי, ביי.